שואל אותנו האם מותר לרכב על אופניים בשבת, והאם מותר לילדים לרכב על בימבה בשבת. זה שתי שאלות שהן בעצם אחת. התשובה היא מאוד פשוטה. בימבה קודם כל אין שום בעיה, בוודאי שלא. אופניים יש בעיה, מכיוון שאופניים זה כלי מורכב יותר, שאתה עלול גם להגיע למצב שתתקן אותו. פה תנפח אוויר, פה תתקן, פה תסדר, פה אולי גם תצלצל בפעמון. ולכן, לילדים קטנים, אם הם רוכבים על אופניים גם, לא רק על בימבה, לא הייתי מאיר להם. לילדים ודאי שלא. מבוגרים לא רוכבים על אופניים בשבת, אבל ילדים על בימבה שיהנו, ומי שרוצה מוזמן. אני מקווה שהנכד שלי כבר יבוא סוף סוף שבת הזאת, ניתן יהיה לבוא הביתה, לבוא לסבא, ואז אבים במחכה. פריצה, אם אני רוצה לעשות ספורט בשבת, אני יכול חופשי, אם יש לי זמן? המשנה במסכת שבת אומרת, אין מתעמלים. כבר כתוב מפורש במשנה. עכשיו, לגבי ריצה, מוזכר ביטוי מעניין. קודם כל, יש ביטוי בגמרא של לא יהיה הילוכך, בשבת כהילוכך בחול. כלומר, בשבת יותר בניחותה. מצד שני, אבל מופיע בהלכה שנערים המתענגים במרוצתם. חבר'ה, שאתה אומר לו ללכת לאט, אז הוא סובל. ההנאה שלו זה ללכת במהירות, לרוץ. אם זו הנאה שלהם, יכולים ליהנות. אז מצד עונג שבת, מתירים.